טוב חברים, אנחנו פה עם עמיתי דן, בוגר, זה נשמע מצחיק קצת, בוגר מחזור ראשון של כרטיס נסיעה דיגיטל. והאמת, רציתי לדבר איתך עמיתי, כי אתה הגעת שם קצת עם ניסיון, אתה לא היית מהחבר'ה האלו שאמרו נכון. אני רוצה להרוויח כסף בדיגיטל, או בכיוון הזה, כסף באינטרנט, ודווקא נרשמת פשוט כי כנראה ראית את זה בהתחלה, נכון? אני מאמין לעצמי, אמרת, אני אקנה זה, יהיה כנראה סבבה אם טוליק עושה את זה, כן. פלוס מינוס. הגעתי לזה סוג של במקרה, המקרה מוצלח מאוד. אוקיי, אז בוא כאן לספר לעצמך בשתי מילים. טוב, אז אני, שנייה אחת, אני אסגור את הדלת. אין בעיה. אני עמיתי דהן, נמצא בעולם השיווק כמעט שנתיים, היה לי בהתחלה עסק עם שותף של פרסום בעלי עסקים, ולאחר מכן עבדתי בסוכנות פרסום תקופה, מפה לשם הייתי אמור להתחיל לימודים, הייתה בעיה שאין צורך לפרט, אבל היה איזשהו משהו שבוא נגיד, לא מסוג הדברים שאתה יכול לשלוט עליהם, או לא שם בשליטתך, והחלטתי שאני לא יכול, אני לא יכול להמשיך את הלימודים האלה בגלל מה שקרה, וזאת בדיוק הייתה נקודה שהגעתי לכרטיס כניסה לדיגיטל, זאת הייתה נקודה ממש, נקודת מעבר, שבוא נגיד שכבר הייתי סוג של, הייתי במחשבה הזאת כבר של, במקום ללכת ולעשות תואר, לחזור בעצם למה שעשיתי בתור משווק, אם זה כשכיר, אם זה כעצמאי, אני כבר המשכתי הלאה, כאילו, סיפרתי לעצמי, אני גם מספר את ההמשך, אבל אז בגדול, כאילו, זה מה שהיה, ואז בעצם הגעתי לכרטיס כניסה לדיגיטל, ואמרתי, וואלה, כאילו, זה פתאום הפיל לי המון הסימונים, וחידד אותי מאוד בתהליך הזה של ובוא נגיד, ממש כאילו, אחרי התקופה של הכרטיס כניסה לדיגיטל, התחלתי לעשות המון רעיונות עבודה להמון חברות. השנייה, יש לי שאלה קטנה, לפני שאתה ממשיך. היית בעצם עצמאי בתחום של השיווק? אתה בעצם משווק מה שנקרא קמפיינר, נכון? או שאני טועה? כן, כן, הייתי עושה קמפיינים, כתיבת תוכן. היית עצמאי או שכיר? הייתי עצמאי בהתחלה. שנייה אחת, רק אני יתין את המחשב שלך. הייתי בהתחלה עצמאי. יש לי לפטופ, ממש כאילו ברמה גבוהה, אבל אתה יודע, הסוללה נגמרת תוך שעתיים, אז זה בעיה, אצלי דווקא לפטופ של הסוללה ממשיכה 10 שעות, זה היה הדבר הראשון שקניתי לפטופ, טיפסתי. כן, האמת שזה מוצא. יש לנו את זה, אז מה שאלת שוב? שאלתי בעצם, היית עצמאי, ואז היית... אוקיי, ולמה בעצם, הרי אתה בתחום הדיגיטל, אתה חי את זה, אתה מה שנקרא, כשחושבים על עולם הדיגיטל, רוב האנשים לא יודעים כמה דברים קיימים, אתה יודע כמה דברים קיימים הרי, יש כל כך הרבה אופציות, זה לא נורמלי. זה לא נורמלי, וגם שחיפשתי כאילו תכנים בסדנה, אמרתי, תכלס, דבר הכי פשוט לעשות, למה אני צריך לחשוב הרבה? פשוט מישהו שיעשה בגוגל, what I can make online. וזה כבר להביא לו כל מיני רעיונות, כי יש איזה אין סוף הסתעפויות, יש לך מומחיות מסוים, אתה יכול להביא אותה מכיוון של יועץ, מכיוון שהוא כותב תוכן, מכל מיני כיוונים בעצם ש... זה אין סופי, חד משמעית. אז אתה בעצם היית קמפיינר, ומה חשבת? סתם מעניין אותי הרי, שנרשמת לזה, אתה לא באמת צריך כרטיס כניסה דיגיטל, כי אתה חיית את עולם הדיגיטל, מה חשבת על עצמך? הכי אמיתי? כן. אני פיתחתי סוג של... פיתחתי סוג של אופי של סקפטי במשך, לא סקפטי זאת לא המילה, פיתחתי סוג של אדישות, אני הרי עברתי כל כך הרבה הכשרות וליוויים, חלקם היו טובות, חלקם היו לא משהו, חלקם היו מצוינות, ואתה יודע, הגעתי, אמרתי, טוב, נו, עוד משהו, כאילו, סבבה, זה, לא יודע אם צריך להגיד את זה, אבל אני קיבלתי ממך במתנת הכרטיס, כאילו, עכשיו אני בעצם נזכר. נכון, אתה מה זוכים. דרך אגב, אני הייתי חכם, ועכשיו... אתה יודע מה מדהים? אתה היחיד, דיברנו על זה קודם, אתה היחיד שנכנס לחינם, שבכלל עבר את הסדנה, בדיוק דיברנו על זה, שהיה איזה 30 חיילים בודדים שנתנו להם כרטיסים, אף אחד בכלל לא ראה. אז תכל'ס זה נדיר, כי קיבלת את זה ללא עלות בהגרלה זכית, ועדיין כאילו זה... כן, שמע, יש לי,
יש לי ערך גדול לערך, כשאני מקבל ערך, אני שם, וזה לא עכשיו כזה לשחק אותה כאילו משהו עזר לך, זה באמת כשאני שומע משהו שהוא מניסיון של אנשים שעברו את זה, זה מבחינתי שווה הכל. ואני מוכן כל, כאילו מבחינתי כל יום להשקיע כמה שעות רק על, על, על דברים כאלה, ואני עושה את זה גם, אני בשיחות כל הזמן עם אנשים עם ניסיון, שהם במקום שלך, במקום של שחר, אנשים אוהבים לעזור, כשמורים מישהו כמוני מוטיבציה, אוהבים לעזור, מבחינתי הסדנה זה היה כמו, אתה יודע, משהו מרוכז של הרבה אנשים ניסיון ובערך שבאים, אז שאלת בעצם, מה שאלת איך הגעתי לסדנה? הבנתי איך הגעת, אתה יודע, זה אפילו מגדיל את זה מבחינתי, בגלל שזכית, אתה היחיד שהיה איזו הגללה, ענית על איזו שאלה, זכית, זה אפילו מגדיל את זה מבחינתי, כי כאילו בדרך כלל דברים שקלים בחינם לא מעריכים. ובגלל זה גם לא ציפית. לא ציפיתי בכלל, למה לא ציפית? כי גם לא נרשמת לזה, גאלת את זה בחינם, אז זה גם לא ציפית, ואז הופתעת, אז חכה. קודם כל מעניין אותי, אתה ראית הרבה חבר'ה שם, ראית, כאילו היית מעורב בתוך הקבוצה, אתה יודע מה הלך בתוך הקהילה, וראית אנשים שם כאילו שממש משתנים מה שנקרא מול העיניים, אני מתאר לעצמי, נכון? חד משמעית. שזה היה די מטורף, לא ציפינו הרי שאנשים כך ייפתחו מהר, אתה יודע, שעשינו את זה פעם ראשונה, זה היה מחזור ראשון, וראית אנשים שאף פעם לא כתוב פוסט בפייסבוק, או שתאמרו את זה, אף פעם לא כתבתי פוסט בפייסבוק, וסוף סוף היית ביטחון לכתוב פוסט בפייסבוק. זה בתור אחד שעבר הכשרות וסוג של התפתחות עצמית, אז אתה יודע, זה דברים שבסופו של דבר עושים את ההבדל, לא הקטע, הרי מה זה קמפיין, לומד פרסום בפייסבוק, סבבה, לוחים, לומדים את זה ושווים כסף, בוא נגיד, אתה ברמה כזו או אחרת, אבל אתה יכול, זה, אבל נגיד להיות עצמאי בקמפיינר, זה סיפור אחר לגמרי. חד משמעית. ההתמודדות של החשיפה, אולי גם לך זה קשה היה הדברים האלו. זה היה לי מאוד קשה, וגם הייתי במיינדסט אחר. היום אם אני עושה קמפיינים לבן אדם, קודם כל מאוד מאוד חשוב לבן אדם שעובד עצמאי בתחום, לדעת להגיד לא. אני הייתי אומר כן להרבה מאוד אנשים. לא, לא, כאילו, אתה לא מעוניין לעבוד עם כל בן אדם, אתה לא, זאת לא המטרה. ובעצם גם, אתה יודע, לסוג של, אם יש לך יכולות, אז להרים לעצמך, כן, כאילו, אתה עובד עם מישהו, ואתה עושה קמפיינים טוב, אז תיקח לו גם 3,000 שקל על קמפיינים, גם יותר מזה. כמה שנראה לך, אז היו כל מיני טעויות בעצם, כן. דיברתי על זה, על העניין של, בקטע של המחירות נראה לי, דיברנו על זה, איך בעצם לגבות מחיר, ואיך בעצם מעלים מחיר. לי יש אישית בעיה עם אנשים שלמדו את זה למישהו, הוא אמר להם, תיקחו מחיר גבוה רק, וזהו, עכשיו זה לא עובד ככה. כי ברגע שאתה אומר מחיר גבוה, אתה לא מאמין בו, אתה גם, זה, יש סוג של גם לויאליות, אתה לא יכול להגיד מחיר ולהיות לויאלי עם עצמך ובינם ישלם לך, בדרך כלל זה מתבטא בטונציה גם, אבל ברגע שאתה מביא תוצאות ואתה לאט לאט מתקדם ואתה מקבל ביטחון ואנשים אומרים לך איזה תותח אתה, איזה כיף לעבוד מולך, זה הזמן לעלות מחירים, כי בעצם הערך שאתה נותן זה בעצם כל העניין הזה של מחירות, הערך שאתה נותן כל הזמן עולה. אז בשלב מסוים אתה באמת מרגיש נכון להגיד את המחיר הזה, אתה לא מרגיש כאילו אתה אומר משהו ומחכה שהלקוח אולי יגיד כן. כי זה, כן. זה מה שעושים מתחילים בדרך כלל, מקווים אולי שישלמו למחיר גבוה, זה לא נכון. נכון, אתה צודק, אתה צודק. סוג של... מה אתה אומר שזה, מה? סוג של אבולוציה כזאת, שאתה מתפתח עם, עם הזמן. נכון. תשמע, אתה מתפתח עם הזמן וגם... אני חושב שזה מה שאני דווקא רואה אצלך, זה ככה במחמאה, שאני רואה שאתה מאוד מאוזן בין מה שאתה אומר למה שאתה באמת חושב על עצמך, כי זה לא משהו שאני כזה רואה את הרבה אנשים, ואני חושב שזה גם משהו שמאוד מאוד חשוב ללמד אנשים, שמה שאתה מרגיש זה גם מה שאתה אומר. הייתי מאוד מאוד נאמן לעצמי, ולכן אני חושב שאתה יודע, גם ככל שהרמה עולה באמת, עלית השלב, אז את תדבר במונחים אחרים, אל תתקע בפעם, אל תנסה לעשות לאנשים הנחות. אז זה באמת כאילו חשוב גם שבן אדם יהיה מאוד כזה כנה. אני איתך לגמרי. יש לי שאלה. קודם כל, בדיעבד, בתור מי שעבר את זה, ולמרות שאתה לא היית מתחיל, כמה היית משלם על זה? אני חושב שלא פחות מ-2,000 שקל, כאילו. זה מה שאני חושב. אתה יודע, זה קטע גם, כי באמת הסדנה לא הייתה מדויקת לך 100%, מי שראיינו עד עכשיו שלהם זה היה מדויק, אמרו מחירים בין 10,000 ל-15,000 שקל, כאשר שזה עולה 400, כאילו זה מתחיל מסביב ה-500 עד 1,500 שקל, אז זה באמת תלוי כמה אדם מגיע. עכשיו, גם המחיר הזה,
הוא יותר גבוה מכל המחירים שכל מי ששילם שנכנס לסדנה, שזה די מדהים. זה בעצם... נקטעת לי, מה המשפט אחר? אני אומר, רוב האנשים שראיינו אמרו שהיו משלמים גם מעל 10,000 שקל בדיעבד, כי ההבדל שזה עשה להם, לך גם העוגן שלך היה מאוד נמוך, כי הוא חינם, הגעת, ועדיין אמרת מחיר שהוא יותר גבוה מכל המחירים שכל מי שנכנס שילם, כי לא היה מחיר של 2,000. תבין גם, אני כאילו, יש לי הרבה מקורות שאני דרכם צורך מידע, תלך שנקודות לך, יש לי הרבה מקורות שדרכם צורך מידע, כאילו, יש כמה אנשים שהם ברמה מאוד גבוהה בתחום, שפשוט עושים איתי זומים, כאילו, כל הזמן, וסתם כזה, אתה יודע, רואים מישהו צעיר עם מוטיבציה, והם מכירים אותי, אז יש לי כבר את הליווי הזה, ובכלל, אני גם בשנים האחרונות, כאילו, שומע המון המון קורסים מיודמי, מכל... אתה לקוח קשה, אני מתחרה מולך, מול גרי וי, מול טוני רובינס, ובאמת אנשים שכאילו זה, כי אתה כבר מכיר את זה, אתה כבר חי את העולם הזה. בדיוק, אתה מבין? זה בדיוק קלטת מה שבאתי להגיד. עכשיו, תחשוב בן אדם שהוא לא מכיר. באתי אליו פעם ראשונה, הוא כל החיים שמע דברים אחרים, הוא בסביבה אחרת, תחשוב איך הוא מקבל את זה. זה מטורף, זה פשוט משנה את כל החשיבה. כן, כן. זה כאילו אתה, איך מישהו אמר לי, זה כאילו אתה מביא, זה כאילו אתה מראה לו קסם פעם ראשונה, הוא פשוט הוא לא מכיר את זה. כן, זה באמת. אז... זהו, מה אתה אומר? כן, כן, תמשיך. לא, אני אומר, אז תמבין, אני הגעתי פשוט ממקום כזה מאוד של, אני אומר, הכי כן, אני שמעתי תכנים ברמה מאוד מאוד גבוהה, ולא ציפיתי שחדשו לי. גם אני לא ציפיתי שבאמת מישהו ש... מישהו שכאילו יש לו ניסיון, כי זה היה מיועד באמת למתחילים, כאילו. עכשיו, בוא נגיד, למי אתה יכול להמליץ, בנקודת מבט שמישהו שהגיע לזה שכן יש לו ניסיון, למי אתה יכול להמליץ להירשם לסדנה הזאת? שוב בדיעבד, יש לנו מסר מאוד, אני כאילו אומר את זה הכי כנה, יש לנו קושי מאוד גדול ברמת השיווק להסביר את הערך, כי מישהו אמר לי משהו נכון. זה לא מה שאנשים רוצים לקנות, כי הם רוצים לקנות, אתה יודע, רוצה להיות קמפיינר, רוצה להיות אינסטלטור, אבל זה מה שהם צריכים, אוקיי? כי הם צריכים את הבסיס הזה בשביל לרצות כל שעה דברים, כי אחרת הם נורא מבולבלים. למי אתה יכול להמליץ כקהל יעד ששומע אותם, אפילו נגיד עצמאים מתחילים? זה יכול לעזור להם? מי שכבר רץ. כאילו אני מקווה יש... שהבנתי אותך 100%, כי פשוט הזום פה קוטע את הדיבורים. אני אמרתי, למי זה יכול לעזור מבחינת קהל יעד, לדעתך, ששווה לו להיכנס לזה? קודם כל, לדעתי מאוד מאוד חזק, והיית לוקח אותי שנתיים אחורה, הייתי מאוד, הייתי צריך את זה, הייתי צריך איזשהו עוגן, ובאמת אני חושב אנשים שהם, או אנשים שהם התחילו להיכנס לדיגיטל, והם צריכים פתאום את ההכוונה, זה לא הכוונה, אתה יודע מה זה, זה כאילו זה נותן לך איזשהו גב, יש לך איזשהו גב, שזה לא משהו שיש לך בקורסים אחרים, ובן אדם שמתחיל בעולם הדיגיטל, הוא צריך את הגב הזה. אז זה קהל שזה מאוד יכול להתאים לו. זה לא עולם הדיגיטל, זה עולם היזמות בכללי, מי שמתחיל את זה, עולם היזמות לדעתי. נכון, כי אנשים אומרים לי כאילו, במה אתה עוסק? אז אני אומר, אני קמפיינר, אני זה, אבל אני עושה יזמות דיגיטל, כאילו, מה זה יזמות דיגיטל? אין לי איך להסביר לך, זה יותר רחב מכל הדברים בעולם, כאילו. עשיתי אי-קומרס ולידים, תשמע, זה מדהים לי לדבר עם בנאדם כמוך, באמת שכבר יהיה, הוא כבר בתוך העולם הזה, כי אתה כבר מכיר את המושגים, מלא דברים שם לא חידשנו לך, אמנם בטוח, כי זה דברים מתחילים, אבל מצד שני, אני בטוח שיש חבר'ה שיותר מתחילים, שפתאום היה נשמע להם דברים שדיברתי עליהם, כמו נגיד איך עושים שותפויות, דברים שאולי רלוונטיים לך כבר, אבל אם בנאדם מתחיל איך עושים שותפויות, עוד לא התחיל עסק, מה שותפויות? אז היה כאילו... כאילו גם וגם, נגיד, סתם נגמר, היה גם את האורחים, שהם מבחינתם דיברו לקהל רגיל, הם לא דיברו מתחילים פה לאורחים. בדיוק. שזה גם היה... זה גם חלק שאהבתי. שמע, הזה של אלי שביט ואורי לברי, זה העיף אותי, באמת, הייתי כאילו... עשה לי blow mind. האמת, לא ידעתי אחרי השידור הזה לאן עוד נגיע, ודווקא המשכנו בקצב טוב. כי זה היה כזה סוג של נקודת סי כזאת, אתה יודע, שעתיים וחצי של לייב, זה לא פשוט, תשמע, היה לייבים של שעתיים וחצי, שאם אתה זוכר, כתבו בו תגובות שזה לא ייגמר, שזה גם הזיה, לתפוס קשב של... תגיד איזה כריזמה של בן אדם.
איזה קריזמה יש לבן אדם שיכול להחזיק אנשים דרך מסך, כאילו זה... זה לא דרך מסך, זה לא שיחה שלי איתך, זה היה דרך מסך טלוויזיה בעיקרון, זה כמו להושיב מישהו מול טלוויזיה, כי לא ראינו את האנשים הרי, ורק כאילו דיברנו, שזה גם היה קטע מעניין. תשמע, היה לי כיף לדבר איתך קודם כל, רציתי מאוד לדבר איתך, כי הרבה חבר'ה שהם כבר עושים דברים, שאלו אם זה מתאים להם, וזוכר, יש לך תגובה שעשית, שלקחנו, שבאמת אמרת, וואלה, זה תרם לי, אמרו לי, אני מכיר את המיטה, הרבה שבקהילה, אמרו, אני מכיר את המיטה, אפילו פנו אליך יכול להיות. אז זה היה קטע מעניין באמת לשמוע אותך בתור מישהו שכבר חי את העולם הזה, ואנחנו מקווים שמחזור 2 יהיה אפילו יותר טוב ממחזור 1. גיליתי לך גם דרך אגב שיש לך גישה לכל המחזורים קדימה, לא ידעת אפילו. כן, כן, זה היה... שזה גם בונוס אדיר, כאילו, זה בכלל אתה לא יכול להשתוות לשום דבר שקיים בשוק. זה בא לי בול, אחי, זה בא לי בול. אני גם בדיוק עכשיו מתחיל עבודה עם לקוחות אמריקאים בתחום האוטומציה, וזה... אני אוהב את זה, זה נותן כזה צלילות דעת כזה. אתה יודע מי הולך למחזור 2 המומחים? איך, דודו זה? לא, מיכאל מלמדוב, אסאל דרייר, סניה וולברג. סניה יהיה? כן, דוד פופוביץ', משה פרקש. וואו. כן, אנחנו... בדיוק, אז רק בשביל זה לא, כאילו יש עוד רותם לבנה ודורון גושן שהיה מחזור קודם יהיה, וגם יועץ כלכלי חדש שיהיה, באמת כאילו זה, כאילו רק בשביל זה, זה שווה כבר לבוא לשמוע, אז זה הכל. עמיתה נתקע לנו, אז תודה רבה, וחברים, אם אתם רוצים, באמת לקחת עצמכם צעד קדימה, גם אם אתם כבר מרצים עסק, תעשו את ההחלטה הנכונה, אם בדיוק הוא יצא מהשידור. תודה רבה. ביי ביי.